אהוי, זה אני. החלטתי לנצל את הפלטפורמה הזאת כדי לפנות אלייך. אל תתלבטי, את יודעת שזאת את. עשיתי טעות, תתני לי לתקן אותה. אני יודע שאת עדיין אוהבת אותי, עדיין רוצה אותי. אנא ממך, תבחרי בי. שימי פי סופית בקלפי. תכירו, אלו המפלגות שלא עוברות את אחוז החסימה. עכשיו בואו ביחד נוריד את כל אלו של הסטלנים. יופי. עכשיו בואו ביחד נוריד את כל אלה שלא שתות בים. יופי. נוריד את כל הממלכתיות. יופי. אתם רואים לבד. הפיראטים. הכי טוב לדעתי. אני רוצה להיות שם. אומרים שהפיראטים הזויים, אבל לעשות כל פעם את אותו דבר ולצפות לתוצאה שונה, זה שפוי. אז אתם יכולים להמשיך להאמין לשקרים וחליפות, או שאתם יכולים פשוט להאמין ש... אפשר אחרת. זה הכי טוב לדעתי. אנחנו הפיראטים הולכים להציג בפניכם את התוכנית הכלכלית שתפתור את כל הבעיות של המדינה. יש פתרון קסם ואנחנו מחזיקים בו. אתם יושבים? שעתיים נוספות ביום. דוד, מה שעה? 25 וחצי. היום יישאר באותו אורך אבסולוטית. במקום 24 שעות ל-26 שעות. מרצ'נדייז! דוד! שוב פעם השארת את הכביסה בסלון!